בן אדם מודה לקדוש ברוך הוא שעשה לי כל צורכי. אתם מבינים בכלל מה כתוב כאן? אתם מבינים? בן אדם אומר לא חסר לי כלום. כמה אנשים כאלה יכולים להיות בדור? לא חסר לי כלום. תקשו לכל בן אדם, תשאל מה חסר לך. זה חסר לו אישה, זה חסר לו דירה, זה חסר לו תורה, זה חסר לו... זה בקיצר. זה כל התורים וכל המקולות וכל החנויות וכל השדות תופעה. זה חסר לו שהוא לא נסע לספרד וזה לא נסע להוואי. אתם מכירים באדם שלא חסר לו כלום? זאת הברכה, שלא תהיה טעות. שצא לי כל צורכי. מה שאין לי אני לא צריך. מה שאין לי אני לא צריך. זה צריך עבודה מוסרית עצומה. לברך את הברכה הזאת בכנות. בכנות. שעשה לי כל צורכי. ומאידך. רוב האנשים, תשאלו אותו מה שיש לו כבר. מאיפה יש לך? מי עשה לך את החייל הזה? אני. אני עבדתי קשה, קניתי דירה, קניתי נעליים, קניתי אוכל, עד שמצאתי שידוך, עד שכל דבר, עד שמצאתי עבודה והתאמצתי כאן. ישר, אני לא מדבר על אנשים כופרים. לא, לא על כופרים. אנשים מאמינים. צריך עבודה מוסרית עצומה, שבן אדם יבין שזה לא הוא. אנחנו אומרים בבוקר לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח, הכל ממך, הכל. והאושר והכבוד מלפניך. אז מה שיש לי זה הוא עשה לי. כל מה שיש לי זה הוא עשה לי. זה עשה לי, הוא עשה לי. אני כלום. אני כלום. אני רק צינור. צינור. זה הפר בכל החיים שלנו. זה הפך מכל האמוציות, הרגשות, ההבנות, מגיל קטן. מגיל קטן. בן אדם חי עם תחושה שזה שלו. זה שלו. והוא עשה את זה. ובעשר אצבעות, הכל אני עשיתי בעשר אצבעות. באנגלית יש ביטוי יותר קיצוני, self-made man, הוא עשה את עצמו. הוא כלום, בנה את עצמו, ביטוי. זה יפר מכל הברכה הזאת. כל הברכה הזאת, אדם קם בבוקר, הוא אומר לא רק על הנעליים, כמו הפשט, לא, זה נעליים. אמור על הכל. ברוך אתה, אני מודה לך שעשה לי כל צורכי. עשה לי כל צורכי. ואדם צריך להגיע להכרה שאם אין לו, סימן שזה לא טוב בשבילו. זה צריך עבודה פרך. עבודת פרח מוסרית. באנו עביד, אם באמת זה היה טוב לי, אז השם נם מביא לי. כי דיברנו פעמים רבות, שידעו בנויה על שתי אמונות. שתי אמונות. יש ברור עולם שהוא כל יכול, אמונה אחת. אמונה שנייה, הוא אוהב את האדם. כל העולם, וכל העולם, וכל האדם, נבנה ממידת חסדו. למה חסידי בנה? והקדוש ברוך הוא אוהב כל בן אדם יותר מה שהוא אוהב את עצמו. לכן הוא נקרא אב הרחמים. מלא רחמים, רחום וחנון, וגיעים לידות. זאת עבודה שבן אדם משריש לעצמו, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. אומר הפסוק, אהבתי אתכם, אמר השם. ותראו בתומר דבורה בהתחלה. שהקדוש ברוך הוא אוהב גם את הרשעים. כי אם הוא לא אוהב אותם, לא היו קיימים. כל המציאות של הבריאה הזאת זה רצונו יתברך. רצונו יתברך. ואם הקדוש ברוך הוא לא רוצה במישהו או במשהו, הוא לא יכול להתקיים. כי כדי שדבר יהיה קיים, הוא צריך פוזיטיב. הוא צריך ואתה מחיה את כולם. וכל רגע ורגע וכל רגע ורגע זורמת אנרגיה לכבודו יתברך. לכל הנבראים, מביצי קינים עד קרני רעמים, כמו שמופיע הביטוי תמיד. אז זה פירוש הוא שואב את כל הנבראים. זה מה שאמר רבי, לשפחה, רחמה וכל מעשיו כתיב.
כולם. גם את החולדה הזאת והגורים שלה. מה, אני לא ארחם עליה, אמר רבינו הקדוש. אז כמה שבאדם משריש לעצמו, וזה מתנגד עוד הפעם, אתה לא קונה את זה פעם אחת, וגם לא פעם ביום, וכל רגע ורגע, יצרו של אדם יתגבר עליו בכל יום, אמרו חז'ל, בראש וראשונה כאן. בראש וראשונה כאן. וחסר לך את זה, ואין לך את זה, ולמה הוא יש לו את זה, ולמה יש לה את זה, ולמה הם כאן, אז גם אני צריך. זה בשלב יותר מתקדם, אז בעינק ויגיד, אז הוא מתרעם על אלוקים, למה הוא נתן לו את זה, ולמה לה את זה, ורק לי אין, תמיד. ולא חשוב מתי, גם יהיה מיליארדר, שלא מענה רוצה מתי. טוב. טוב. אבל אם בעינם היה מבין, כמו בבית חולים, רחמנא ליצלן, אף אחד לא אומר לרופא, למה לא הבאת שני כדורים ולי אחד? לא. למה לא הבאת זריקה אחת ולי שניים? פעמיים דקרת אותי. הוא מבין שזה בשבילך וזה בשבילו. כל אחד מבין. אז מה שיש לנו בראש על כל רופא, שבינינו, איך אומר הפתגם? כל רופא בבית קברות שלו. מלאים טעויות כרימון. כך, זה עליו. אנחנו מבינים, סומכים על שיקול דעתם. כאן וחומר הבורא יתברך שאין אצלו טעות. אין מציאות. אין. אין שיקחה לפני כיסא כבודך. אז כמה באנם צריך להיות מלא יודע, אלו אפילו מלא שירה קיים, שולנו כמו גלב על כל דבר. ואני לא מגיע עכשיו לתחום של היסורים, גם שם זה אותו דבר. הדרגה האמיתית, אמרו חז"ל מסכת ברכות, בן אדם בעולם הזה מברך על הטובות שהוא מקבל, ברוך הטוב והמתים, ועל הרעות, ברוך תהיה למת. בעולם התיקון נברך גם על הרעות הטוב והמתים. והצדיקים גם על הרעות מברכים כאן בעולם הזה הטוב והמתים. כי הם יודעים, הקדוש ברוך הוא הביא לו את היסורים שמנתו לו. ולכן נחזור לדוגמה, כל אחד מבין שהרופא הביא לו היסורים, זה טוב לו, ולא זו בלבד. בן אדם עוד מחפש מנתח פרטי ורופא פרטי, והוא משלם לבן אדם הון עתק, עשרות אלפי דולרים, שהוא יחתוך אותו. למה הוא משלם לו עשרות אלפי דולרים שהוא יחתוך אותו? מה אכפת לו שיחתוך אותו מישהו אחר? בחינם! הוא יודע לחתוך יותר טוב. אז הוא מוכן לשלם לו עשרות אלפי דולרים. אנחנו רואים החותך חיים לכל חי. יש אחד חותך. הוא נותן לכל אחד את הכל. א' בראש השנה, שכל אחד נידון, וב' אמרו חז"ל, אדם נידון בכל יום. כל יום ויום כשהוא זן את האדם, איך הוא יעבור את היומית שלו. זה אנחנו מברכים על הבוקר. שבאדם ישמע טוב את הברכה הזאת, אבל זה לא מספיק לשמוע. הוא צריך לפני זה הרבה לחרוש, לחרוש,